טוב חברים, את האמת שקצת מתחיל להתבאס לי, אבל לא מבטרים. יום רביעי עד שאני יוצא מהפרנד זון, ואמילי מסכימה לצאת איתי. מה קורה אמילי? איי! אתה שפוי, אתה כל פעם עוקב אחריי, מה זה? לא, סתם ראיתי אותך פה בוד, ברחוב. קיצר, קחי, הבאתי לך דובי ובלון. תודה. מה, נזמין פיצה? מה שבא לך.